שלום כולם, שבוע טוב, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, לשני באוקטובר 2016, יום של ירח שחור כמעט כולו, עד השעה 9, יש לנו 150 חירון, מולות לאורנו, זמן פחות נוח אה, מבחינה רגשית, זמן שחשוב שניתפס דווקא להיגיון. אה, זה לא העניין, פשוט הרגשות שלנו יכולים להיות פחות יציבים בזמן הזה, אנחנו צריכים קצת להתרחק צעד אחורה וזה... אה, זו עצה טובה ליום כולו, להתרחק צעד אחורה ולפעול טיפה מנותקים מהסיטואציה בצורה הגיונית, בצורה שמסתכלת על הדברים מהצד, אולי טיפה מלמעלה אפילו. הירח הופך להיות שחור בתשע בבוקר ויישאר ככה עד רבע ל-11 בלילה ואז יעבור לעקרב בצמוד להיג'יה, זה יכול להיות ערב שיכול להיות רגיש מבחינה בריאותית. ולכן פשוט להקפיד היום שאנחנו אוכלים מספיק טוב, שאנחנו שותים מספיק מים, שאנחנו לא מעייפים את עצמנו יותר מדי, כי בערב אנחנו יכולים לראות שמבחינה אנרגטית יכולה להיות קצת התשה. אז צריך להקדים תרופה למכה, כפי שנקרא, זה גם במונות לסרס, אנחנו לא דואגים לעצמנו מספיק. אז בבקשה לשים לב לזה ולדאוג לעצמנו. שלום ג'ורג'יה. השמש עדיין 150 לנפטון, מרקורי עדיין במודלות לנפטון. וב-150 לאורנוס. זה זמן שמבחינת אה, עשיית החלטות זה לא זמן מועדף, לחכות כמה ימים עם החלטות הרות גורל, או ארוכות טווח, אם אנחנו יכולים. ואם צריך לעשות החלטות, אז פשוט לעשות אותן בעזרת של אנשים שאנחנו סומכים עליהם, שמבינים בעניין שבו הם מייעצים לנו ושאין להם שום דבר מה להפסיד או להרוויח מההחלטה שלנו. אז, שימשיך לנו אה, שבוע טוב, ו... או יתחיל לנו שבוע טוב יותר נכון. תודה רבה שהקשבתם. כאן בועז פיילר. להתראות.